That's how the parshas Vayayitzei. Look at Achmatish. Vayayitzei Yankiv. Rebbe Shuva. Vayayi Lechonu. שלי זוכר ירוך לגדן כך לגדן נסך פעם שזה היה צריך לגדן מה בתנדם לגל עמיקס לגל עמיקס זוג טוב היה יצאי זו שטייבס והיה ינקף צירס א' היה יצא ינקף ובשוב היה לחרונו שאין לכם מסור, שמשתת לך שאין סוף פרשה. ויש לך יצחק וסיינקי, ויהי לך. והוא שתת נחמו, ויהי ציינקי, ובשובה. רש הזוג תיסקי יציאס הצדיק, ונעמוק עם אוי סרוי שם. זמן שהצדיק בעיר היא הוידו, זיבו, היא אדורו, יוצאים שם פונו, הוידו פונו, זיבו, פונו, אדורו. חיים, אתה יצא מן המוקים. היי לחרונו, יוצא ללחש לחורם. ינקו וויני. בן תרופ, נסוינו אוישה. Das Gräse von der Säune eine. Ich dachte, das wäre schein. Ein Trupp von der Bleibele Eige. Ziffer immer Emmes. Ein le Taie, ve ein le Schaie, Goydel ha-Lev Nishbe, Shahoy le Yankiv, Ba'ais Zeissim, ba'ais Uwev, ba'ais Shuv, le-Leches le-Chua. Pavlus. Shum Hashem lavru mevini lech lechu. Das ist von der Nesioines. Von wie ist avru mevini herausgegangen, meifu yatsa, hara yutzum ebeis uvev terach. Shaloi hoi umukim kiddisha. Lanu ratzich lelechet, vitek daf gain, kane etz esruun. Elurus ashareku. Shtayim, shalosh, כי המאמה מפיריש פן בשפר, כוש ברוך הגזוק לך לכו. ואף הפיקאין נחשב לאחד מהנסיונס הקושם שנסנסו בהם. עד כדי כך, עד המדש ישב צריך ולך הסגרס, צי לך לכו הר המריו, צי לך לכו מארצחו. זה השווה נסוין גבין. חוד שפיל, הרי גן פן עתרך, הרי גן גן צי... Es ist so, es geht zum Geschäft allein. Kalvachäume, ben benoi, ben nina, kalvachäume. Warum, wie nicht, ich jetzt immer beiß Terech, le muck im Kedische, bedibbe me Fyrisch. Nächste war du, wenn du so ein Kusche. Allach, es kam, wie Janku, wie Wini. Hichrach, Lazov, beiß Uwe, wie Yitzchak, Gerivke, sei sein Kedische Elion. Wie soll er gehen, zu Churon? ודוס לובן הרמי מוקם מולם אבוי דזורס קישב ולא יועד שלא נצטב עם השם על כך תשגעת ובשפר מצא עייצף עם דה אלטן משים פחד מובה שלא ירגי עייסו וזה תימא הטוי ונגאי זה בלך נסיון נסגרסה אין לשאי ואין לתאי גודל שיב מהלב שהוי בזה אתם מיילה מציגנם את הסגל בנם, אתם תלייס, אני מאוי וסיבלי מבריא. אבל גם אם זה עמוק עם קודש, זה עמוק עם חול, אין לשעה יצרה. נובו דן, שתיתך,
כשנראה לאודם בדעת שיהוי לך מסרחיק מדרך הקודש, בואי ששו נסגל אלפון אבנקה הרמריה בו לשום. עד גחו חשב שהוא מסרחיק ממוקם המקדש, והנה בו מדלג לקרוסוי. יוצא צדיק מן העיר, אספונה, סגית מית, נפנה, סגית מית, זיווה, דהוידה, דהדורה. אלס גית מית, דגנצה הוי, דגנצה הוד, אז מית גגנגן. ינקב חשב שהקדישה נשאר זו בשבע. ואוי זה בסמוק עם הקדישה. אתם גביז, נאין, אלס גית מית מדיע. אחרי בוסה נסוין, עוד ינקב גהד, שתתר דגמור הזוקתך. אבל, דובד המלך עד גביתן, אומרים מלכי אברהם, מלכי יצחק, מלכי ינקב, וזוג מלכי דובד. ובשאף גודק, זה היה ברשיק נסיוניס, ודיר בחשי נסיוניס נש גשיקת. עוד תגזוקת, בוחנני השם ונעשייני. תבוס הנסיוניס הגבין. תעמור ידי כזך. הגעת הנסוין, פן צדיק, ורע לוי, ורושה וטוב לוי. נזל בצעת, וסעי הגע את חסנום, אז אורך ישמו על את חסן הגעת. זאת ינקב זה הצדיק תומם, עייסב ורושה גומה. עייסב גייצן השידך, כנצצי ישמו על. הנם מחלס, ישמו אלה שנגשתור מפעדן ולנשתן דה שידך, אם אנחנו מוכל עבור אינוי סוף, אם עייסב נחוכת. יאנק וזיז קודש הקדוש, עם כל חבריי שסוי נבם פאי דלת שונו, שמועצה שדי חרישן. עייסב עוד שן ארץ, מדינס, מלוכים, עוד שן כל תבסלו. עייסב מצליח בדעק הטבע, יאנק מחפש שידך. זאת אומרת, עד שמועצה השדר, דפר אבת נזימיור. אין דקצר דזימיור, דפר אבת נוח זימיור. וכל צעד ושעל גונבים וגוזלים איתו. ועייסב לא נסבורך הנוח אימך, שמתיך בכל השטיילך ויאנקב נסבורך כך. גם נסבור בכל הברוכה שנסבורך יעברוהם, יצחוק וייתנו לחולקים, על הברוכה שתגעת. ובוסגמי יום למוחרוס, גונה ומנה ליפס הקל, אפילו סבגודם אותו למציא גגנבית. רק נישה במקל, הוי אורם כיואי מוולדוי. שטוק דמדיש נכנס לתוך מימי הירדן, כדי... לא בסנור ברויגס אף ילם? אז זה טיפ מזנז'ן ברויגס אף ילם. דו סיגן דנסויים פן... יאנקו רביני. אקן צזז ואין, אייס אבות אל כל תפסיינו. זאת על ישמו זו שטעם זו למנמן, אז מוכן לבו נויסוף, רות שמלוכם, אין עוד נשכן ברוכס, איך אבא לב ברוכס, איך אבא אלס, מגן ופמציא דסגלד, ונעת נחות מדשדיכם, זוג דמדיש ואגדף תרנגיין, הוי אורם כי יוי מבולדו, לכן נכנס לתוך מימי הירדן, כדאי שלא יהיה אורם. ועושה הקדוש ברוך הוא נס, שבוע איזה גוי ונכנס לירדן וטוב ואימס, ויוצא ינקב מהמים ולובש בגודם של איזה גוי. כך הוי במציאס תייקב לאחר שנסברך מעובש שקילה משטח ולוי, ויהיה לרוב דוגם וטירוי שבוסה צמורגנס, אין לה אפילו פריט אלה פה, טוב שכם פייסטן טאץ, וזה דרך איך אומר, זה מה שמור גלוקו סמסוי, וכלא יעזבכו, וזה כלא יעזבכו. רק זה השם הסבור שהוי לבנפשוי, זה אי אפשר להגנות. וכאן יש שינם בלנדר בפעמים שלהם. זה הנסוין הקוש שפנאי רושש וטוב לוי, וצדיק ורע לוי. דוס זה הנסוין המנג'ל נשאופלוזן דאמינה, רע שזוקת. ויעבד אימוי, יאו, חוס ניש. אבל דגייס תחרק, וסבור דפים בלסה בלה בלו, וסבור חפניהם שתרק גם. קאבט נשטנט לאופן. מי איז ויכטיג איז אוס די אמס איך רד, מי איז צריך צאם הרגנן מטא דה אשט ודה ברגגסט נגס. ונאים חלט נזכון אבו אוך צעד, נאים? ונחזוג חמישה שנוח פילה מיד ותשן צאם הרבט שטיינס. זו איתג איזו.
Ja, so ist die gesagt, ja. Hat schon zusammengefasst getrennt. Na, du, mit dem halten sich um, du. Ich habe vier gesagt. Ein interessanter Rasche, du. Sehen der Rasche, wie Juve Gammel Ruchu, weil ja wird immer oid, Sheva, Shunem, Achairois. Sogt Rasche. Sheva, Shunem, Achairois. Muss es Achairois. Oid, Sheva, Shunem, muss es Achairois. Achairois, hi kishan le Rishoinois. Man sagt, Achairis kein Makijan zu Rishoines. Ma Rishoines be'emine, afa Achroines be'emine. Apische be'rabmues bu'ulov. Lernst du das? Das ist nach Keulbus. Ja. Und es kommt so auch heute, ich bezult noch, ja. Und man doch Schuhe ist mit den Sachen, ja. Und dann wissen Sie, dass der, was im Emine auf die Geld hat, und sie machen, was noch kochen ist mit dir. Ja. Einfach ist weich, das muss man machen. Also, die können es kochen. Dann haben sie immer statt 9, 10, 11, 12, wenn sie kommen. Dann haben sie schon lernen. Ja, so, ich meine, 40 der Welt. Nein, nein, ist das ja. Auch geht mir gleich. Ich weiß nicht, was ich immer das in der Masse ist. Das ist mir in der Keuch von Janke, wie ich nicht denke an Luwon. Das ist alles in der Säune in der Minne. Die ganze Avoide, Titten, Emmesli, Janke. Soll das Hashem leirai auf die ganze Keuch von Janke gehen, heranzupflanzen an meine jüdische Kinder. An meine, mit dem spiel ich noch nicht. Ich darf sein, bei meine. Zählt mir ja zu uns, zählt mir nicht zu uns. Ich kann mich an ihm spielen, wenn er meine ist. Kein sein, du bin noch gerecht. Aber dann ist der Leiger der meine. Es ist nicht gedei, die ganze meine, der Leigen wegen dem. Ma, hör ich schon, ist bei meine. Der erste Mut, ich gewiss, dass der Löwen geht um Obnahmen. Aber nur, wenn du mit dem Schnur genahm, nun müssen wir doch so schwer arbeiten, ich kann aufstehen ein bisschen später, ich kann schlafen ein bisschen frieren, ich gebe mal Zettel von, ach, man kann doch ein Einziger mit allen Sachen. Einfach rein ist bei mir. Einfach bei der Mut, bei Olaf. Das ist gewähnt, den Sohn von Janke, den Sohn gewähnt, einfach bei Kudisch Boch, dem alles Sieg gesagt, das ist gar nicht so, das ist alles... Leidig, sagt er. Zele zoi sefzika teure bepasche shediche shel Eisov. Le sape, zats etz la sitra ache, du chagigoi, shal rushe vetovloi, mese moich lavoines bioi machippe, vayanke vayiru yanke moi, der gestanen gezittet. Ze chaim shal atzadig bezeh oilam. Yanke umet benesoin, הקושה זה, בזה, בזה, מדרגי, יויסה מכל הניסיוני של אובס הקדושה. אני צנוך זה כפי לבושה. פורי גבוך שכתוב ש... יען כביני זה רעין כמן, אזרח בני כריח הסודה. ועיסב נכנס, עד תגזיין עם גהנם. צבוש כזה גבוס הפשעת. Wenn Janke was reingekommen hat, Janke gezittert wie ein Fisch. Er hat sich verstellt. Also wie ein Eisauf. Jede Sekunde, der Fuß hat tappen, der Fuß hat herren, weil Janke da in der Eisauf hat gezittert, jede Minute mit allem nicht schappen. Und dann mal schappt er, der Fuß hat verwaffen, alle Eulen ist. Und da jeder, der steigt und zittert, jede Minute soll nicht verlieren, jede Minute steigt und zittert. Man soll nicht vergessen, man soll nicht schlimm, weil alles kann integrieren. Dort hat er der Reich von Geleiden. Und wenn man schon kein Eis oder Reihen kommen, Kimovi, es, Gimme, mach mir, Timme, ich bin du, Gimme, Bruch, es, mach mit mir. Dort hat er der Reich von Gehenna bei dem. Maße, Rabbi Achmir, mit Pschischke, das ist der Maße. Reich Hayat, sie kommen in der Puritz. Hat ihm gebringt, Schöre, sagt er, so teuer, Schöre, so mach ein Beiget. Thomas hat mir zu lieb sein, auch dazu in der Gewalt. Thomas ist, aber doch Mann ist, er sagt, ich kann nicht ihm doch. Er hat gemacht, es hat nicht getäugt. Er hat ihm zu schreien auf den, es war so eng, der Knöpfel und so. Er hat einfach Heimgang zerbrochen, er hat er begann. Er war begeistert immer zum Reben, zu Biachmir, mit Pschischke, er kommt zu Biachmir. Und der Rebbe sagt ihm,
אהיים, צנם דה בגד, אשתיק לך, עזיב עצמי עם בד, ונאה אסריק נוחם על אוכל זל בפלאז, אז גודש משם לזה. אני לא יודעת, נא בכל עם צוויין, אמרך, של הצונס, או נשגעת כמבראי, לגזסן, צנם דה בגד, צביס לך, צביס לך. ותסן גם זה צנם, צנש גבלים, גודש, צריק צם גנאית, אני כימן גציטת לנדה, פורס, היא כימן, da pulst die tun as a bege normal leben nicht gehabt knapp glaube bald so luftig ah sie auf und zu mir mir beschiss gesagt dass es a mal versucht das nicht kann mal versucht wenn das ist der erste mal gemacht das gemacht da sag gabe als es dran gebracht an das ist energie hat schliliot weil du das meint das dran gebracht dann gabe in bege das ist mir gewesen das Aber jetzt, es ist gemacht mit Azar Schiffles, hat noch in seinem Leben noch ist ungetun, Azar Bege zu sein, also luftig. Du sucht er, dass er der Keuer greift. Du bringst da scheine Muschel, aber du hast genommen das. Bringst da scheine Muschel, du von dem Schleimer Kliege. Und am Nasea bedarkoi. ויש לה ליצועס הדרך, וסוס, ועגלה. ותייקי כשיועצה, כבר רואייס עצמי שום, ביד שינועצה לשום. יו, הנטו, חמגרס מולף הפליגה, מטוס, איתו מטוס. טייס אומר, בעוד 9 שעות ו-45 דקות, אנחנו נמצאים כבר בתל אביב. יו, זו איזו כתב. שוין, הווייס, שקיקטון דזייגה, שטלטון, הם מגייטון כמה, כן? Freilich Shalom, stellst du in der Weiß, lukt 55 Minuten, ist man dort, und der Bornstein kann gar nicht erzweiten. Schwudern es sehr bedanke, wie jesch leile zu es ader, wie sus war galat teuvim, teikev sie joitze, ich war roi es atzmen schon bei Yad, sie neuze le schon. Jesch le sus, jesch le gala, verliez tachu lach liv galgal, hat doch noch alles selber auch. Ist nur ein Betur, bei Masch jesch bei. השיין כאוני שיועץ המבר של פראג, הוא לא יעשה עצמו בפראג. הוא לא יעשה עצמו בפראג, זה יצא נוח שתם פראג. אדף נחסך, חסך, ניסים עד שיובה לשם. זאת אומרת, זה הויו, זה הקל אצלנו שם פשיטם. אבל כשיש לודם בטוחן, היא בדיוק הפוך. איך שיועץ לבר שבלי שקל בכיס, ואין לו על מה לסמך רק על השם זבוך לבדו, היא בבד היובה לפראג. כי משסומך בטיח על הבוירה כלומר. שאין כאושר שמסודר וסוימך על עצמו, אין לבטוח חוזיק בשם, זה צמרן קייב, ואיפה זה קשור, זה משות מחרן כזה זאת. כי סוימך על שקר עסיס, מי ידע אם יובה לפראג ולא... ומאלה זה סמר לפי אפקט הקשה, למה מספרים את הסיפור? נוחמה, ויצא ינקר בישוב, השתי צריכים ורילך פדנא. סוף פרשס, תולדיס, אז ינקר גהד כל טיף סלם, את מתגשי גלד, מתזילדו, מתגולד, אז ורילך, אז אין שטון גקימה. ויצא דו, שנציג גאון בנה, ושנגבון הנור אמן, השנגבון הנור אמן, הגבין שם בעירם וחויסה כהל, דמושטייד ורילך הרונה, כי משעין לו כלים, בל בטוחן בשליימס, מויסה שו רואי עצמי בחורן, צריך שאין גזיין החורן, אין לי על מה לסמך, רק על השם ידבור לבד, מיילה כבר נמצא בחורן בכוח הביטוחן שלו במצב כזה. איזה מיילה תזכרון כמעט. זו כתבי עשת אכסוי מחלקיס מול הכסף, כול שמאוד שיסקי לביטוחן אמיתי. זו הסיבה גם ש...
זאת אומרת, סיבה, שאייסוף, ולכן, התרשיק תליף אז, שיהרוג את, את ינקב. אני קים את ינקב, אתם ינקב זה, גוז דאפסטם החרגנן, אוני חושב כמס, נמציא דגל במיר, מלד רכן ויאמס, ושוין, עשית כיבדה והם, שוין, אדרן התלמת מיינקב, הנה, ציגנם לסגלת, נקים את אייסב, מיילה אליף, עשיגן על לונדן, אבל אייסב, מוס... was der gekauft der Masse ist, was hat er doch geschickt an Hagen, was ist die getan, was haben sie Geld oder geschickt? Hagen mit dem Geld, dann haben sie das Geld, was heißt der Masse, das ist doch ziehen wir mal der Bruch, und er geht noch kein Luwon, und er geht mit Zinnamen der Zivik, sagt, Gdeule la Gudel, Vaktane la Kuten, und nachdem wir zugekauft der Bruch, dann bekommen wir auch der Gdeule und auch der Gdeule, ist der Vater geführt mit dem Achumma, darf man schnell hagenen. Und der geschickte Liefer soll ihm hagenen, er soll keine bekommen beide. Das heißt, man maße mit Dutzende, und schon, er sitzt schon still. Und ich kann drauf haben, gar kein Luven, Luven hat schon gearbeitet mit dem Zesmach, hat schon gemacht eine Koalition. Er sitzt still wie ein Ruhr, Abumana. Und nur dann, wenn er geht schon raus von dort, von Luven, frisch läuft er schon weiter, Eise, wo es läuft, wir haben heulich Likros, wo haben wir Eise ist. Wo sitzt du still, kannst man als Balloon, was ist der Meure für uns? Man sagt das noch, aber der Terz ist ja, geht er. Der Kohlsmann, muss ich anke, wo sie bedreht mit die Tscha-Tscha-Tscha-Mädchen in Tasch, ist, ja, es ist ein Beschäfer, aber helft doch, aber es ist noch gewähnt, mal Luchmann begleitet. Und aber einmal hat er ausgetun, den ganzen Nacken, ist damals der Beschäfer allein gegangen mit ihm, der Beschäfer allein gegangen mit ihm, der Zaisov schon sehr, dort hat er schon eine Stunde geriert, hat er gestanden in der Saat, stille Heid, bis Jankov da raus von Luvan, da haben sie bei Ewige bei Malach Elekim, oh, mit Maluchen kann ich weiterhandeln, aber mit dem Beschef allein, Hawaii und Nitzewulow, kann ich nicht mit dem Handeln. Das Fassem ist so mehr, weil Jaitza Jankov steht doch Burach, er hat doch entlaufen. Warum steht Vajaitza? Ja, Vajaitza. Ja. Der Mama hat ihm gesagt, Vajato bini, kim brach lechu aluva. Darfst du entläufen? Da steht Vajaitza. Er geht. Und das ist der Mideste Stavis. Er darf da kann laufen, aber man läuft nicht. Man hat uns ein Gein. Tage des Geines an Läufen. Aber an Läufen und Läufen, das sind zwei Sachen. Er darf an Läufen für ein ISO. Man meint noch, ich darf laufen. Er darf umkommen zum Autobus. Das kann noch. Aber man läuft nicht, man geht. Ich glaube, man läuft zum Autobus, die Fuß ist auf kein Autobus. Ich habe noch kein Mensch gespätigt. Ich kann Autobus, ich kann fliegen. Kann geschah. Alles umgekommen, noch gedacht. Und Thomas ist da weggefahren, das ist immer noch gedacht. Man läuft nicht, das ist doch kein Läufer. Da war ja jetzt. Weil ich gab beim Mucken, fahren wir bei Sahan, war schon wo. Steht, weil ich gab und nicht gab. Beim Mucken, בתוך איזה קיר, כולנו יש לנו פה הרבה דברים שאנחנו נפגעים, נתקעים, heißt es. כן, יש גם ויתר. אז בוסט גדול, תאם, זה תוך אופגרקט, אנחנו ולם אופרגן, ואנחנו סברנט, אנחנו סבלקת, אין, זוגת ויאנקה ויני, עוד גזוגת, אין ויבגע, אלה תפילה, ודס במוקם, זה מקוימה של אילם, זוגת ספר סמס, Tofe is samach alef, ja, das ist bei diesen Dingen von Bricha. Mater, Bashem, maivim, kim Hashem, etzade guwe, man läuft nicht. Du, das sind Tofe, ich nie in sein.
בגיע זה תפילה, מפני מה מכנם שמו של הקדוש ברוך הוא מוקוים. פרוס ואתונג לפני בשפע מוקוים. ווי טרפסט אתם בשפע? אין דה מוקוים. דעות ודיע דעצך, זה המציאס. די מחס ודי מהסיבה. מחס את מקוים של אוילם. דעות טרפסט אתם בשפע. די כנסת שטרפן דעותן, אז אתם טרפן דו. Dorten wie dich, dort wie du hast eine Schwierigkeit, wo du dachtest, du kannst dich auch übergehen, weil du mit Targemen sind, wir kommen mit Zut, le Siba, dort ist, weil ich gebe Mucke. Kurz machen wir das nur reden von dem Beschäfer, aber nicht leben mit dem Beschäfer, hast du noch nicht getroffen. Das Gerät von ihm, das ist bei Paris, du hast Gas, weißt du, das ist die Gassen von Paris, du hast Saas, du hast in New York, kann daraus sagen, alle Gassen. Ihr bist in New York, du bist noch nicht gewesen. Ja, aber ich kann so steht, dass du auch nicht gehen. Ich kann auch sagen, alle Gassen müssen da, aber kann nicht gehen. Zu wissen, dass du da beschäftigst, zu leben, wie du gesagt hast, wenn der Meschur ist, weiß, dass du da beschäftigst. Aber mich muss ausgehen, zu leben mit dem Beschäftigst. Das war Jivka, jede Sache, wie es umgekommen, hat er dort begegnet dem Rebbeinen Schleudern. Du sehe, ihr so da Tfille. Verwusst, David, man, ich erweide schon Tfille, lewari, ki mekäume schel Eulam. Aber schon gelernt, dass wir zusammen sagen, es sind Wuren. Die Tfil ist nur ein Bakaschach, der Bönchel im Gimmel, Panusse, Gimmel, Fies, Gimmel, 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 Gimmel. Das ist nicht so eine Tfil. Tfil ist, der Bönchel im Gimmel, der Herr, der Chesun in Fies, du bist die. Der Chesun in Panusse, du bist die. Der Chesun im Mandas, du bist die. Es ist ein Mele, Atto, Choyne, Aludem, das, und mein Lamed, Lenne, ich bin. Und ob sie du das, es kann ein Nehmer, ich kann auch mit das. Weil Tomech, ich schum dem das von dir, aber ich kann nicht bekommen. Das heißt, die ganze Tfil ist, Levare, Kehi, Mekoyme, Shal Oilam. Du musst du, weil ich kach mir Avnei Amukim, Avnei, Oysi, es heißt Navunen. Weil Jusim Rashoiso wird jede Sache eingesetzt, Adus ist Gott. Weil Scheure Schu Ewen, hi Koyach Elekus, wo es gefind sich in dem. Wenn Meile, Katu Besof Aparche, Luvan ist noch gelaufen, er mag gestell dort, wie even Gal, Egal Sadiso, Yankov Kulei, Gila, der Welt sucht der Wertel. Also die Luven, das gibt mir gar nicht so diesel. Ja, ich sage, such mir der Wiss, weil ich Geld suche an der Wiss. Ich sage, egal, mit so diesel, was klug mir der Wiss, was soll es machen? So, das war Semmes, liegt die Avunen. Ja, ich bin gesagt, oi, Bluven, ob nach einer Chise ins Nacht zu laufen, ist das Semmes noch du, ob es ein paar Avunen, man kann auch etwas mit Galle sein, Oisis na kudish bochi, muss man das noch nicht mehr galle gewinnen. Liegt die Avunem, sagt er. Kerkhaivim, kizuch, oidla, hoizzi, ma ito Avunem. Es liegt noch etwas, ne kiddish und kiddishe ba Luvan, muss man noch nicht herausgenehmen, me meile te gata koich ins Nuch zu laufen. Aber wenn, ins wird man gewinnen herausgenehmen von ihm, die alle ne kiddish, wird er ins nicht gekannt noch laufen. Kmoishe hoibe mitzrayim, bises mitzrayim. I bises hayom, כשחוזי לרדף אחריהם ביום, זה לא בסך בהם יום. וזו את מין גכן, וזו הפער הירודף אחריהם. זה סייאץ וניס ישירס השם, זה אבזו חלץ, שלוגן נשנוך לוסן. ואין השם משמיל, אורי ואיז חד לחשתי בגלל גם שם משמיל. שם משמיל פרייקט, אז בקריאס ימסף, כתוב, ש... von der Jiden gewähnt trinken, von der Mitzrien gewähnt Wasser. Doch verstehe ich nicht. Oi ba mama schla kudish bochi, bokeh at hayam, wa kol niya yavesh. Ist der Masa kudish bochi doch nitzchi. Wieso hat gearbeitet, auf der Seise so sein trinken, auf der Seise so sein nass, wie man sich du an einzigen bin. So geht der Shem Shmir nicht, zelo masha ya. מה שהיה פה היה משהו אחר. קודש בורכי, אותה רנגזצת, ידן, ייד, עשדו אבא שפר, ואירי הוא אומץ השם. רוסו שפחה להיום בשפר, תגיד, עזר בהירס, עזר כלוק, היית פנגות, אז אפילו שפחה להיום, את גזי מר ויחס כלי. איזה מילה, דה ליבס מתגות, איזה אלה וסן, וזה נגרין, ליבן די ייד, וזה ליבן מתגות, זה ננטלופן.
אז המצרים זה הרנגקימן, זה היה נכון שגלית מן גוט, ומילא זה זה גלטונקן גבוהן. זאת אומרת, האדם שחי עם הרבוין שלו אילון, שום דבר לא יכול להזיז אותו. דוס זה פשט בלובון. החליפה אני אעשה לסמוינם, גדרי תהה, גדרי תהין. יען כבין את גלית מן גוט, עוד מגבור נשגי כאן צינה. דוס גבין את הגנצה וידה פן יען כביני, דיווחן דפר, שזוקתם יהיה אלקים, עימודי, שמרני בדרך, והויו הוויה לי לילקים, זוג דרשה, יוי, כאן דרשה, שיוכל שמוי אולי, מתחילה והצוף, שלא ימצו פסיל בזרי. זה השאי חסות הסיינס מצווייתן. ווסס יהיה לקים, ווסס פשעת והויו, הוויה לי לילקים, שיוכל שמו אליי מתחילה ועצוב, שלא ימצו פסיל בזרי. אז זה לצטה נביאה, ווס... מלאכי דחצו משתייצס בשפע, זו כבר ידע שכינדה, אני השם, לא ישניסי, ואתם בני ינקב, לא יחליסם. זו גאי נפה מפורש, זאת אופן פשט. אני השם, לא ישניסי. אפילו המנש גפינצח אין גוליס, את הגנצה נפקימין איז נור מלמטה ללמלו, פעדים עשתם גזיין, יד זייסתם נשע. אבל אני השם, לא ישניסי, מלמטה ללמטה זה בשגונש נשתנה כבר, מפער בלי ישראלם, אינוך בלי ישראלם, מפער אין גוליס, אינוך אין גוליס, אלס איז כול לרן, כילה כמי, כלו, אלס איז תו לי הרן, אינם בשפר, אם המילה כאין... נשתו אז הזכה, נשתו כאן בשפע הדברת. ויפלה מנצ'ת לבם, אני השם, לא ישניסי, אז אתם בני ינקף, לא יחליסם. הידן שטנדי כנגן, ואתו על שתי השטרן גבוהות, פנם, הייתם לב, זוכת ירס השם, תוהירו, אוי מיידס לועד. ויפל די ירס השם, המנצ' זיידן בשפע, זה עמד אסלועד כאן, אז ממשך זן אוף דוירי דוירס. זאת יען כביני גבייטן, והויו הוויה לי לילקים. הלקים מדר גמטי הטבע. אבל כן את תומך לבן טבע, אז פשוט לבך אוגחק פני בשפר. איך דף עשו זן הוויה לי לילקים. איך זול דהן עד ידע לקים, ווסיס מחי את הוויה שמש ומוגן, הוואי אלקים, פינג והשמש כמה נוזם את מוגן, אבל את המוגן אינטר את המוגן ליג את השמש, אינטר אלקים, גפינצח הוואי. והויו הוואי לי אלקים, זו קטרה שיוכל שמוי אולי מתחילה ועד סוף. איך דף הרען זצן בשפע זו מציזון, אז כן הרען זצן ביסם דוירי דוירס, שלא ימצו פסיל בזרי. ושמיסטחרים דוטן להיבט אובן ביאנקב, לרומה ביסור השם אל הקרבים, ועל די פינטה לפי יאנקב, דוס ואת קיימל ניש נפגע יאנקב, הנה את מספר גמיין, אף מזעיד זו שטנדיק לב מת גוד, צמשתו אז המצו וסעיד גלייב נשתם גוד, ארגץ לדו הפינטה לפי גוד, אז ואת נסוירי בשעס, ודאב זוכמו יסעני פיז'ן, איזו מיילה בשיח את קימן, אז אתם בני יסור לא יחליסם, לא ימצו פסיד, ביל בזארי, מת כאן אלה מצאנם הם ברנגן צה משיח צדקאיני. זה לא שתה איתך. זה אין אחוסד. זה גבין בהם כוסה ודחת סמלה. גזוק תאפו את הווק אף שבס הצווית נרב. נרב את המש גבינשן. אני גגנגן, בסוף זה בלי משתקן, גמי סריקים, הוא לא הגיע ליעד השני. אמרתי גזור, תביאו לך שתי דחוב, וזהו בזהו, שתי דיווח. שמידי אל תבר, תבזרזוק שנשת. Ich
Wenn du sie bschat, ja, ein Gewinner, der Mridus hat gelebt, dass alles ist eins, ist der Allah wohnen geworden eins. Das hat keinisch gehabt, kann schlitt auf ihm. Der Goll ist so eben auf Pia Baai, sagt er der Kabrine, Mischu Acher, Marida der Eben, so Jose Bechazara. Sie ja, ein Gewinner, der Rügner in dem Eben, ist steigend, hat der Eben ist zurückgekommen. Aber man geht mit dem Dach von der Freude, אז משום יספור דקול פעל אובן, כי הם אז דוינג מתנאייש.